עכשיו לדילמת חגיגות יום העצמאות השנה. ראשי ערים ומועצות מקומיות התאגדו יחד בקריאה לאמץ מתווה חגיגות מצומצם וצנוע. מצטרף אלינו רן קוניק, ראש עיריית גבעתיים, יושב ראש ועדת התרבות של מרכז השלטון המקומי. שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. אז איפה אתה עומד באשר לחגיגות העצמאות והזיקוקים? אני בתוקף, מתוקף תפקידי כיושב ראש ועדת התרבות בשלטון המקומי, פניתי, הוצאתי גם פנייה בכתב לכל הקולגות שלי, להצניע את החגיגות השנה, לעשות חגיגות, אני לא בעד לבטל אותן, אבל בשום פנים ואופן לא זיקוקי דינור, וגם לא הופעות רעבתניות, אלא במות יותר קטנות וצנועות, זה מה שאנחנו מתכוונים לעשות בגבעתיים. גם בפורים, ביטלנו את קרנבל פורים שהיה אמור להיות היום, עשינו אירועים יותר צנועים בגינות הציבוריות, וחלק מהמכתב שלי גם מדבר על זה, ושוב, זאת רק דעתי, לא חייבים להסכים לה, זה שהבוקר של יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל, אני הייתי מורה על סגירת בתי הקפה ובתי העינוגים, זה מאוד צורם לי כל שנה, וזה יצרום עוד יותר השנה, שבבוקר של יום הזיכרון, כשכולם בדרך או לבתי העלמין או בחזרה, כולל מטקסי בתי הספר, בתי הקפה שלנו יהיו מלאים במבלים. אני חושב שזה לא מתאים השנה. אני הייתי שמח שהם היו נפתחים בשעה 12:00 בצהריים. כן, העלית פה נקודה מעניינת וחשובה. אני כן רוצה לחזור איתך לסוגיית הזיקוקים, כי זו סוגיה שמלווה אותנו כבר כמה שנים. מצד אחד נלחמים בנפצים של ילדים, בפורים, בזיקוקים ביום העצמאות. מה עם הירי הבלתי פוסק ביישובים שגרים בסמיכות ליישובים ערבים? אתה יודע, אני מדברת בתושבים בצפון, שאומרים לי, אנחנו מתקשרים למשטרה, יום-יום, ערב-ערב, יריות בכפרים ערבים סמוכים. זה לא מתרגט, זה לא מייצר טריגרים להלומי הקרב, כאילו איפה שנוח, מפסיקים. ואיפה שצריך באמת לטפל, לא מטפלים. א', אני מסכים, זה לא חייב תמיד להיות או-הו, זה לפעמים גם וגם. מה שאמרת זה באמת, זה פחות נוגע אליי ולראשי הערים, יותר לממשלה, למשטרה, לצבא, אבל זה בהחלט נקודה שאני מסכים, אני באופן אישי מסכים איתך. מה שתלוי בנו בכל הקשור לנפצים ולזיקוקים, זה גם תמיד גם מתקשר לא רק למצב של המלחמה, אלא אפילו גם לבעלי החיים ולהלומי קרב וכו'. אני חושב שהשנה, אנחנו רואים אגב שהילדים וההורים מקפידים הרבה יותר, בדרך כלל בתקופה הזו, גם בגבעתיים, הנפצים היו חוגגים פה, והשנה רואים ירידה והבנה והפנמה שזה באמת, זה לא הזמן לדברים האלו. ובחגיגות עצמן, שוב, אני לא בעד לבטל חגיגות, אבל אני חושב שהשנה גם אין הרבה מצב רוח, צריך להודות על האמת. כן, זה נכון. צריך לחגוג, צריך לציין את יום עצמאות, אוי ואבוי אם לא, אבל בהתאם למצב הרוח ולרוח התקופה. כן. רן קוניק, ראש עיריית גבעתיים, תודה רבה לך. תודה לך, ליטל.